כולם יודעים, וזה בדוק, שזה יום חג עבור הזוג הכי עסוק. וגם הטקס הם ילחרו, את האוטובוס יאמרו שפספסו. היא הורסת טלפונים והוא משליט את הלפטופים, אך ביחד הם כזה זוג מושלם. ניסח נשימה לבוקר וסיינפלד על ריפליט, הם מוצאים גם זמן לדייט נייט בפנן. אז גם אם נרדם מהמידה, הוא ימצא זמן לאהבה. מאמי מאמי, גם שכועס, איך הוא קורא לה, הוא קורא לה, הוא קורא לה. בהוראה איתו תכין זון, עוד עבודה, נכנס לחדר עוד עסקן מהאגודה, והחדר עוד מבולגן, קרקעי שם מתגלגלים מהשולחן. יש לי דודה לפלאפל, בואי ניסע לפלמחים, נשב עם כמה חברים על חוף הים. אני עוד שנייה נופלת, מרגישה על הפנים, הולכת לאיבוד בקניון ואני שם. וכשמגיעים מחכה הפתעה, יום הולדת ספר והצעה, והם מחליטים לשבת שם עוד שעה. כשהיא אמרה כן, היא אמרה כן, היא אמרה כן, בשעות ריאליטי זה איתה. שאף אחד לא מבין, זה איתמר, כן. טיפול יעיל במזיקים, זה איתמר, כן. ויטג' ופטיפונים, זה איתמר. כולם עומדים פה, זה איתמר, הם מושלמים פה. לי סופמן עולם עולים פה, יש לי דודה לפלאפל, הם מושלמים פה, יש לי דודה לפלאפל, לא אנשים פה, יש לי דודה לפלאפל, הם מתרגשים פה, יש לי דודה לפלאפל, עולם עולים פה, יש לי דודה לפלאפל היום. בשדרות ריאליטי זה איתמר, כן. הומור שאף אחד לא מבין, זה איתמר, כן. טיפול יעיל במזיקים, זה איתמר, כן. וינטג' ופטיפונים, זה איתמר, כולם עובדים פה, זה...